ערב טוב, מיד נעבור לתקציר חדשות החודש האחרון בממלכת חרטיה. ערב טוב, פורים 2002. ערב טוב, פורים שמח. אנחנו בפורים 2016, שער המקים. פורים 2018. ערב טוב. חלום שלי, אני חושב שדבר הכי חשוב זה אהבה. חלום שלי זה להגיע לכוכב אחר, ששם יהיה הרבה יותר טוב. כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך. זה שהדיון הזה מהווה חומר מצוין לפורים. אתה מתחיל הכי מהר שלך? כן. ולאט לאט אתה מגיע. פורים בשער העמקים. פורים בשער העמקים. פורים בשער העמקים. חג שמח. פורים שמח. פורים שמח. פורים שמח. פורים שמח. חג שמח. חג שמח. פורים שמח. חג פורים שמח. פורים שמח ותעשו חיים.